8:10, אנשים חסונים. כל כך שקט ששומעים אפילו את האנשים, מה שהם מדברים, כפי שזה תמיד רועש. רועש, משהו נורא. סרטונים הקודמים שצילמתי ואני אעלה לערוץ היוטיוב שלי, שומעים את הרעש. התנועה לא מגיעה מכיוון ההוא, כיוון נשר. שם שיש את העדות משטרה, הרמזורים שם, הכניסה לקאנטרי. אם יש רכב, הוא כנראה קשור. מה שעושים פה זה הריסת הגשר ההיסטורי הזה, אני מניחה. כן. נראה כמו של חולצה של הקאנטרי. פתח מחר ב-10 בבוקר. טוב, נראה כמה זמן צריך הכל של לראות כאן את האקשן של ההריסה. רוצה לראות את האקשן של ההריסה עצמה. ותיקריך ומים. די מעייף פה. אין כיסא, אולי הייתי צריכה להביא כיסא. אני נשענת פה על הגלגל של הטרקטור של ה... אני אתרחק! מאחוז, בסדר גמור. אל תדאגו, אני מתרחקת. זה בסדר גמור, תיארתי לעצמי שתגידו לי. תיארתי לעצמי שתגידו לי להתרחק. אז אני מתרחקת, לא לדאוג. אני לפעמים כן, לפעמים לא, אבל אני אתרחק. הולכים להתיז מים. טוב, זה מעניין. טוב, נעשה סרטון נוסף של התזת המים.